שלום ושבוע טוב לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי לחי ולברוך. אז התוועדות הזאת וכל התוועדות שיהיו בעזרת השם אחרי זה שיהיו התוועדויות אחרון ל-י"ב וי"ג תמוז. ומה בעצם קרה בתאריכים האלו? הרבי אריאן, הרבי הקודם של חב"ד, הוא היה בכלא בגלל שהוא הפיץ את התורה. ובג' תמוז שחררו אותו לגלות בקסטרמה, אבל בי"ב ובי"ג תמוז שחררו אותו לגמרי. ורבי דרשי תיבות רוב בני ישראל, אז כמו שהרבי הקודם נכנס לכלא, אז ככה כל עם ישראל נכנס לכלא. וכמו שהרבי הקודם השתחרר מהכלא, אז ככה כל עם ישראל השתחרר מהכלא. ובעצם הרבי הריאן הוא לא פחד בכלל בכלא, אפילו יש סיפור שמתי שהגיעו לחקור אותו, אז אחד החוקרים הביא אקדח והוא אמר לרבי הקודם שהצעצוע הזה הפחיד הרבה אנשים. אז הרבי הקודם אמר לו שהצעצוע הזה הפחיד אנשים שיש להם שתי אלוקים בעולם אחד, אבל אני שיש לי שתי עולמות ואלוקים אחד, אז הצעצוע הזה לא מפחיד אותי. אז בעצם ככה הרבי הקודם היה, הוא לא פחד מכלום בכלא. מכלום הוא לא פחד. ובעצם הרבי הקודם הוא מביא במיימר שלו, במיימר האחרון שהוא כתב, שזה בוז של לגוני, אז הוא כותב שמה שאחד התנאים הוא היה רוקד בחתונה עם שלוש עדשים, היה כל מיני פעלולים. אז כולם אמרו לו, אתה מבייש אותנו. ואז אחרי שהוא הסתלק,
الضوء المدخل إس مفروض بينهم لبين المتاع فلان تذكرني فلازم يبينو سبانسهم ولا بيسطم فدن كرسو تذكرني أتيا فلمال المتاع بدعت أبل بكرسا אז אותו דבר הרבי הקודם והרבי. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות מוזי שבת וליל ואור ליום ראשון. נגמר את ההתוועדות בתקווה גדולה שעוד נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים, בהר הקודש, שזה בהר הבית. ובבית המקדוש השלישי, ותכף מיד ממון, לחיים, לחיים ולברוכה, ושיהיה שבוע טוב לכולם, לחיים, לחיים ולברוכה.